תום ומובי היקרים, שמענו שתומאס אדיסון המציא הרבה דברים. תוכלו לספר לנו עליו ועל ההמצאות שלו? תודה, אביב ועומרי מתל אביב. האמת היא שמובי ואני בדיוק מבקרים במעבדה של תומאס אדיסון בארצות הברית. רואים? הנה הדגם שהוא פיתח לנורת הלהט. וזה הפונוגרף שלו, המכשיר הראשון ששימש להשמעת מוזיקה. והנה, רגע, מה זה? אתה מכיר אותו? אז מה, גבר, תומאס אדיסון המציא גם אותך? רק הייתם חברים. טוב. תגיד, אולי אתה רוצה לעזור לנו לספר על מר אדיסון? אז בואו נתחיל. תומאס אלווה אדיסון נולד ב-1847 במדינת מישיגן בארצות הברית. הוא לא היה תלמיד מצטיין, האמת היא שהוא למד רק 12 שבועות במערכת החינוך הרשמית. היו לו הפרעות קשב וריכוז, והוא גם שאל המון שאלות. זה הרגיז את המורים שלו, לכן אמא שלו החליטה להוציא אותו מבית הספר וללמד אותו בבית. עד גיל 12 הוא כבר הספיק לבלוע את רוב הספרים בספרייה המקומית, ואפילו פתח עסק משלו. בעיר שבה גדל, פורט יורון, הייתה תחנת רכבת גדולה. ואדיסון הצעיר מכר שם פירות, ירקות, ממתקים ועיתונים לנוסעי הרכבת. בהמשך, כשהתבגר, עזב אדיסון את הבית ועבד כמפעיל טלגרף. הטלגרף היה סוג של אמצעי תקשורת, מעין גרסה מוקדמת של הטלפון או הרדיו. השתמשו בו כדי לשלוח ולקבל הודעות. בטלגרף לא היה אפשר להעביר קולות, במקום זה תקשרו האנשים במערכת של פעימות חשמליות. זה נשמע כמו... בדיוק. ההמצאות הראשונות של אדיסון היו שיפורים של מכשיר הטלגרף. ב-1874 שילמה לו חברת התקשורת האמריקאית ווסטרן יוניון $10,000 תמורת טלגרף חדש, שהיה יכול לשלוח 4 מסרים שונים בעת ובעונה אחת. אדיסון השתמש בכסף כדי להקים לו מעבדה במדינת ניו ג'רזי, ושם יכול היה לבלות את זמנו בפיתוח טכנולוגיות חדשות. הוא העסיק עוזרים ועבד 24 שעות ביממה כדי לנסות את רעיונותיו החדשים. כן, אנחנו נמצאים עכשיו במקום שבו הייתה המעבדה הזאת. ב-1877 זכה אדיסון להצלחה הגדולה הראשונה כשהמציא את הפונוגרף. לא, זה לא היה מכשיר משוכלל עד כדי כך. הוא הקליט קולות וצלילים בגלילים שהיו עשויים משעווה וחוסו בשכבת דקיקה של בדיל. אחר כך אפשר היה להשמיע את הצלילים המוקלטים באותו מכשיר. אפילו היום עדיין אפשר לנגן בפונוגרף של אדיסון. אחרי הפונוגרף המשיכו ההמצאות לזרום. הוא המציא דגם מוקדם למכונות הרנטגן של ימינו, שכלל את מכשירי הרישום הראשונים של מחירי המניות, ואפילו יצר את אחת ממצלמות הקולנוע הראשונות. אבל ההצלחה הגדולה ביותר של אדיסון קשורה לנורת החשמל. בניגוד למה שחושבים, אדיסון לא המציא את נורת הלהט. אבל ב-1879 הוא פיתח גרסה משופרת שלה, שהחזיקה מעמד הרבה יותר זמן מהדגמים המוקדמים. מה שחשוב יותר, הוא שאדיסון מצא דרך להפיק חשמל בתחנות כוח מרכזיות, ולהפיץ את החשמל הזה בקווי מתח. המערכת שהמציא סיפקה לבתים פרטיים ולבתי עסק זרם חשמל זול ואמין. בסופו של דבר, הקים אדיסון את תחנת הכוח הראשונה בעיר ניו יורק, והתחיל לספק חשמל ליותר ויותר לקוחות. חברת החשמל שייסד הפכה מהר מאוד לאחד התאגידים הגדולים ביותר בעולם.
כיום שמה של החברה הזו הוא ג'נרל אלקטריק. המצאותיו של תומאס אדיסון הפכו אותו לאדם עשיר, והוא הפך לאחד האנשים הנערצים ביותר באמריקה. הוא מת ב-1931 בגיל 84. אז מה אתה אומר, בחור? דייקתי בעובדות? האמת, אני מעדיף לא לגעת שוב בפונוגרף העתיק הזה, הוא עלול להישבר. נו טוב. וואו, זה ממש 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 מוזר.